ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש, 27 המדינה בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו, אשר בשושן הבירה בשנת 3 למולכו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל פרס ומדיה פרטמים ושרי המדינות לפניו, בהרותו את עושר כבוד מלכותו. ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומעט יום ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול ועד קטן משתה 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך וכרפס ותכלת אחוז בחבלבות וארגמן על גליל לחץ ועמוד ל6 מיטות זהב וכסף על רצפת בת ושש ודר וסוחרת והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים ואין מלכות רב קיית המלך והשתייה כדעת אין אונס כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש גם ושתי המלכה עשתה משתה נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי כטוב לב המלך ביין אמר למהומן בסתח ארמונה בכתב ובכתר. זה תר וחכה 7 הסריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא ושתי המלכה לפני המלך בחדר מלכות להראותם עם השרים את יופייה כי טובת מראה היא ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו בהרה בו ויאמר המלך לחכמים יודע איתים כי כן דבר המלך לפני כל יודע דת ודין והקרוב אליו קרשנה שטר אדמתה תרשיש מרץ מרסנה ממוכן 7 שרי פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדעת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מה אמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו אבתה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכה על כל אנשים לעבדות בעליהן ביניהן ואומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא בא והיום הזה תאמר נסרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכדאי ביזיון בקצף אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו וייכתב בדעת פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש. ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה ממנה ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא וכל אנשים ייתנו יקר לבעליהן למגדול ועד קטן ויטב הדבר בעיני המלך והשרים ויעש המלך כדבר ממוכן וישלח ספרים מכל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה והעם כלשונו להיות כל יסורר בביתו מדבר כלשון המואחר הדברים האלה כשאוכמת המלך אחשוורוש זרת ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה ויאמרו נערי המלך משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו ויקבצו את כל נערה בתולת עד מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים אל יד הגסר יש המלך שומר אנשים ונתון תאמרו כהן והנערה אשר תיתר בני המלך תמלוך תחת ושתי ויטב הדבר בני המלך ויעש כן. Everyone together. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני
אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יכוליה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל, והיא אומן את הדסה אסתר בדודו, כי אין לה אב ואם, והנערה תהיה יפת תואר וטובה על מראה, ובמות אביה ואימה לקחה. מרדכי לא לבד, ויהי בהישמע דבר המלך ודתו, ויקבע את נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגיא, ותילקח אסתר אל בית המלך אל יד הגיא שומר הנשים, ותיטב הנער בעיניו, ותזכס לפניו, ויבא את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת 7 הנערות הראויות לתת לה מבית המלך. וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים, לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה, אשר לא תגיד, ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, לדעת את שלום אסתר, ומה יעשה בה. ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות לה כדת הנשים 12 חודש, כי כן ימלאו ימי מרוכיהן 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשמים וטעם רוכי הנשים. ובזה הנערה באה אל המלך את כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך, בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני אל יד שאשגז. סרי שמח שומר הפילגשים, לא תבוא עוד אל המלך כי אם חפץ בא המלך ונקרא בשם, ובהגיע תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי, אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר הגה אסתר ישמח שומר אנשים, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה, ותילקח אסתר אל המלך אחשוורוש של בית מלכותו בחודש העשירי הוא חודש טבת בשנת 7 למלכותו, ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותזך חן ורז לבנה מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכי תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו עדיו את משתה אסתר, ונחל המדינות עשה ויתן משאת כיד המלך, ובהיקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. אין אסתר מגן מולדתה ותמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה ואומנה איתו. בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך, קצה בגתן ותרש נאסר אסתר המלך משומר הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש, ויוודע הדבר למרדכי, ויגד אל אסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבוקש הדבר וימצא, ויתעלו שנמלט, וייכתב בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. We meditating on top of the page, the cafe taf, the nanorobot that uses the technology to remove doubts and uncertainty from our lives. בן עמדת ההגגי וינשאו וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים משתחווים להמן. Cafe taf, removing negativity. כי כן ציווה לו המלך ומרדכי לא ישכב ולא ישתחווה, ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי כאומרם אליו יום ויום, ויהי באומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם, ויגידו להמן. Cafe taf. לראות יעמדו דברי מרדכי, כי יגיד להם אשר הוא יהודי והיה המן. Cafe taf. כי אין מרדכי קורא משתחווה לו, וימלא המן. Cafe taf, removing doubts and uncertainty from our lives. חמה, ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי יגידו לו את מרדכי, ויבקש המן. Cafe taf. להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש. מרדכי בחודש הראשון הוא חודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור הגורה לפני המן. Cafe taf. מיום ליום ומחודש לחודש 12 הוא חודש אדר, ויאמר המן. Cafe taf, on top of the page.
למלך אחשוורוש ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך, ודתיהם שונות מכולם, ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שובל להניחם. אם על המלך טוב ייכתב לעבדם, ו10,000 מכר כסף ואשכול על ידי עושה המלאכה להביא אל גנזי המלך. ויעשר המלך את הבאתו מעל ידו ויתנה להמן. כ"ה. בין המדת ההגגית צורר היהודים, ויאמר המלך להמן. כ"ה. Removing negativity. הכסף נתון לך והעם לעשות בו כתוב בעיניך, ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו, וייכתב ככל אשר ציווה המן. כ"ה. Removing negativity. אל אחשדר פני המלך ואל הפחות, אשר על מדינה ומדינה ואל שרי עם ועם, מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו, בשם המלך הדברות נכתב ונחתם בטבעת המלך, ונשלוח ספרים ביד ארצים אלה לכל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן סתיו ונשים, ביום אחד ב13 לחודש 12 וחודש אדר ושללם לבוז, פת שגנה כתב, לינתן דת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים, להיות עתידים ליום הזה. הרצים יצאו דחופים מדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן. כ"ה. ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק. ובכל מדינה ומדינה, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים וצום ובכי ומספד, שק ואפר יוצא על הרבים. ותבואנה נערות אסתר וסרסיה ויגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו, ולא קיבל. ותקרא אסתר להתך מסרסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא התך אל מרדכי לרחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן. כ"ה. לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם, ואת פת שגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו, להראות את אסתר ולהגיד לה, ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על מה. ויבוא התך ויגד לאסתר דברי מרדכי, ותאמר אסתר להתך, ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך והמדינות המלך יודעים, אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא יחדתו להמית, לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחיה, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. ויגידו למרדכי דברי אסתר, ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי מחרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עלי ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום, גם אני ונערותי עצום כן. ובכן אבוא אל המלך אשר לא קדש בך אשר עבדתי. ויעבור מרדכי ואז ככל אשר ציוותה עליו אסתר. ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשא חן בעיניו. ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לה המלך, מה לך אסתר המלכה ומה בקשתך? עד חצי המלכות ויינתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב יבוא המלך והמן. כ"ה. On top of the page, removing negativity. היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מרו את המן. כ"ה. לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן. כ"ה. Removing doubts and uncertainty from our lives.
אלא משתה אשר עשתה אסתר, ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך והנה תלך ומה בקשתך, עד חצי המלכות ותעש. Okay, we are coming to the middle of the book in verses. It means that now we want to connect with the energy of balance in our life, to bring balance. ותען אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן. כף תף, removing doubt and uncertainty from our lives. אלא משתה אשר אעשה להם ומחר אעשה כדבר המלך ויצא המן. כף תף. ביום ההוא שמח וטוב לב וחירות המן. כף תף. את מרדכי בשער המלך ולא קם ולא זע ממנו, וימלא המן. כף תף, on top of the page. על מרדכי חמה ויתאפק המן. כף תף. ויבוא אל ביתו וישלח ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו, ויספר להם המן. כף תף. את כבוד עושרו ורוב בניו ואת כל אשר גידל לו המלך ואת אשר נישאו על הזרים ועבדי המלך, ויאמר המן. כף תף. אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך למשתה אשר עשה תקים אותי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך. וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך, ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו את גבוה 50 אמה, ובבוקר מול המלך ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח, וייטב הדבר לפני המן. כף תף. ויעש העץ. Everyone is going to say together the last paragraph on page 29. בלילה ההוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. בלילה ההוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. וימצא כתוב אשר גיד מרדכי על בגתן אבטר שני סרסי המלך משומרי אסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש, ויאמר המלך מה נעשה עיקר וגדולה. למרדכי על זה, ויאמרו נערי המלך משרתיו לא נעשה עמו דבר, ויאמר המלך מי בחצר והמן. כף תף, removing doubts and uncertainty from our life. בא לחצר בית המלך החיצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו, ויאמרו נערי המלך אליו הנה המן. כף תף. עומד בחצר, ויאמר המלך יבוא, ויבוא המן. כף תף. ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו, ויאמר המן. כף תף. בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני, ויאמר המן. כף תף. אל המלך איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו וללבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רכב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו, ונתון הלבוש בסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים. והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, והרכבו על הסוס ברחוב העיר, וקראו לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך להמן. כף תף, removing uncertainty and doubt. מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועזר למרדכי היהודי אשר בשער המלך, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן. כף תף, on top of the page. את הלבוש ואת הסוס וילבש את מרדכי, וירכבו ברחוב העיר,
ברחוב העיר ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו, וישוב מרדכי אשר המלך והמן. כ"ט. נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש, ויספר המן. כ"ט. לזרש אשתו ולכל אביו את כל אשר קראו, ויאמרו לו חכמיו וזרש אשתו, אם מזרע היהודים מרדכי אשר האכילות לנפול לפניו. לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו, עודם מדברים עמו, וסריסי המלך הגיעו, ויבילו להביא את המן. כ"ט. אל המשתה אשר עשתה אסתר, ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה, ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין, מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשלדי ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, איך הרשתי, כי אין נצר שווה בנזק המלך. ויאמרו נערי המלך. 33. ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואי זה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? ותאמר אסתר, איש צר ואויב המן. כ"ט. הרע הזה והמן. כ"ט. נבעט מלפני המלך והמלכה, והמלך קם בחמתו משתה היין אל גינת המטען, והמן. כ"ט. אמר לבקש על נפשו מאסתר המלכה. כי ראה כי חלתה אליו הרע מאת המלך, והמלך שב מגינת המטען אל בית משתה היין, והמן. כ"ט. נופל על המיטה אשר אסתר עליה, ויאמר המלך, גם לכבוש את המלכה עמי בבית. הדבר יצא מפי המלך ופני המן. כ"ט. Removing negativity and uncertainty from our life. חפו ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן. כ"ט. On page 34. למרדכי אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן. כ"ט. גבוה 50 אמה, ויאמר המלך תלו עליו, ויתלו את המן. כ"ט. על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שחחת. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן. שורר היהודים, ומרדכי בא לפני המלך, כי גידה אסתר מהו לה, ויעשר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן. כ"ט. ויתנה למרדכי, ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. כ"ט. ותאסף אסתר ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו ותבכה ותתחנן לו להעביר את רעת המן. כ"ט. האגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים, ויושת המלך לאסתר את שרביט הזהב, ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך, ותאמר אם על המלך טוב, ואם מצאתי חן לפניו וכשר הדבר לפני המלך וטובה אני בעיניו, ייכתב להשיב את הספרים מחשבת המן. כ"ט. בין המדעת האגגי אשר כתב לבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך, כי איכך אוכל וראיתי ברע אשר ימצא את עמי, ואיכך אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש ולאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, הנה בית המן. כ"ט. The last paragraph on page 35. נתתי לאסתר ואותו תלו על העץ, על אשר שלח ידו ביהודים, ואתם כתבו על היהודים בכתוב ביניכם בשם המלך, וחיתמו בטבעת המלך. ככתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך להשיב. ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי וחודש סיוון, ב23 בו, ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל אחשדרפנים והפחות. ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש,
27 ומאה מדינה מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו ואל היהודים ככתבם וכלשונם ויכתוב בשם המלך הדברות ויחתום בטבעת המלך וישלח דברים ביד הרצים בסוסים רוכבי הרכש האשתרנים בני הרמחים אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיקהל ולעמוד על נפשם להשמיד להרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה הצרים אותם תא ונשים ושללם לבוז ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר פת שגנה כתב להינתן בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים ולהיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם מאויביהם הרצים רוכבי הרכש האשתרנים יצוד מבועלים ודחופים בדבר המלך והדעת ניתנה בשושן הבירה. Saying together, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות חלת וחור ועטרת זהב גדולה ותכריר בוט וארגמן והעיר שושן צהלה ושמחה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת וחור ועטרת זהב גדולה ותכריך בוץ וארגמן והעיר שושן צהלה ושמחה. Last line on page 37 together. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ואיכה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקח. ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע שמחה וששון ליהודים משתה ויום טוב ורבים מעמי הארץ מתייהדים כי נפל פחד היהודים עליהם וב12 חודש הוא חודש אדר ב13 יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו לעשות. ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם ניקלו היהודים בערב בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד במבקשי רעתם ואיש לא עמד לפניהם ואיש לא עמד בפניהם כי נפל ברדם על כל העמים וכל שרי המדינות ואחשדר פנים וברות ועושי המלך אשר למלך מנסים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם. כי גדול מרדכי בבית המלך ושמעו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך בגדול ויכו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואובדן ויעשו בשונאיהם כרצונם ובשושן הבירה הרגו היהודים מאבד 500. Page 39, second paragraph. איש ואת פרשנדתה ואת דלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת עדליה ואת ארידתה ואת פרמשתה ואת אריסאי ואת ארידאי ואת וייזת 10 בני המן. Kafei Taf, removing uncertainty and doubt. Page 40. בן המדעתה צורר היהודים הרגו ובביזה לא שלחו את ידם. ביום ההוא במספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך אסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים ובית 500 איש ואת 10 בני המן. Kafei Taf, on top of the page. בשאר מדינות המלך מעשו ומה שאלתך ונתן לך ומה בקשתך עוד ותעש ותאמר אסתר אם על המלך טוב יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ואת 10 בני המן. Kafei Taf. יתלו על העץ ויאמר המלך לעשות כן ותינתן דת בשושן ואת 10 בני המן. Kafei Taf. תלו ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויהרגו בשושן 300 איש ובביזה לא שלחו את ידם ושאר היהודים אשר במדינות המלך ניקלו ועמוד על נפשם ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 75,000 ובביזה לא שלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח ב14 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן ניקלו ב13 בו וב14 בו ונוח ב15 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח דברים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר
ואת יום 15 בו, בכל שנה ושנה, כימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נהפך להם מיגון לזמרה ומאבל ליום טוב, לעשות אותם יום משתה ושמחה, ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים, וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות, ואת אשר כתב מרדכי עליהם, כי המן. Kaf Eitaf on top of the page. בין המדת ההגגית צורי כל היהודים, חשב על היהודים לאבדם, והפיל פור הוא הגורל לאומה מול אבדם, ובבואה לפני המלך אמר, אם הספר ישוב מחשבתו הרע, אשר חשב על היהודים על ראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ, על כן קראו לימים אלה פורים, על שם הפור, על כן כל דברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם, כי אמו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנלווים עליהם, ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה, והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה, ועיר ועיר, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים בזכרם, לא יסוף מזרם, ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל אל מרדכי היהודי את כל תוקף. לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית. וישלח ספרים אל כל היהודים, אל 27 המדינה, מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת. לקיים את ימי הפורים האלה בזמנהם, כאשר קיים עליהם מרדכי יהודי ואסתר המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זרם דברי הצומות וזעקתם, ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר. וישם המלך אחשוורוש מעשה לארץ, ויהיה הים וכל מעשה תוקפו וגבורתו ופרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. Last paragraph saying together, כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש, וגדול ליהודים ורצוי לרוב, אחד דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרו. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש, וגדול ליהודים ורצוי לרוב, אחד דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, האל הרע והטריבנו והדן את דיננו והנוקם את נקמתנו, והעם שלנו גמול לכל עובד נפשנו, והנפרע לנו מצרינו. ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם, האל המושיע. אמן. ארור אמן. ברוך מרדכי ארורה זרש, ברוכה אסתר. ארורים כל הרשעים, ברוכים כל ישראל, וגם חרבונה זכור לטוב.